כל זה ועוד הרבה יותר בדף שלפנינו, בעמוד שלפנינו בעזרת השם. ואנחנו מתחילים בדף קוף עמוד א' במשנה. אתמול כבר ראינו נתח מכובד שמתקשר לדברי ההגדה שראינו אתמול, ואנחנו פותרים במשנה שמדברת על בית בוער בשבת, מה ואיך מותר לי להציל ממנו. אומרת המשנה, מצילים סל מלא כיכרות אף על פי שיש בו 100 סעודות. סל עם 100 סעודות, כך תציל תוציא מהבית. ועיגול של דבלה גם כן יש בו כמות הרבה יותר מג' סעודות, וחבית של יין שיש בה כמות גדולה. כמובן הדברים הללו מנוגדים למה שראינו במשנה הקודמת שמצילים רק מזון ג' סעודות. אל דאגה, הגמרא כבר תטפל בזה, היא תעמת את המשניות ותתרץ אותם. ולאחר מכן בעצם אחרי שהוא כבר הציל משהו יכול להציל ואומר לאחרים, בואו והצילו לכם, בואו אתם ותצילו, בפשטות הכוונה שכל אחד מהם יוכל להציל גם כן מזון ג' סעודות. אבל ישנם ראשונים שאומרים שלאחרים שאינם מבני הבית מותר להציל עוד הרבה יותר, כיוון שהם לא בעולים. בבעל הבית אני רוצה לשים סייג וגדר כדי, כיוון שהוא בעול על ממונו, אם הוא יוציא הרבה הוא יבוא גם לחבות. אבל הם לא כל כך בעולים, ואולי אפילו יש ביניהם שקצת שמחים על כך שעכשיו יש כאן שריפה והם יכולים לנצל ולהוציא דברים בשבילם. אבל בכל אופן, גם אם לא, הם לא בעולים על הממון ולא יבואו לחבות, ולכן מותר להם גם יותר. ואם היו פיקחים, עושים עמו חשבון אחר השבת, הגמרא תסביר על מה חשבון ואיך. להיכן מצילים אותן, לאיפה מותר להציל את הדברים שמותר. לחצר המעורבת כבר הסברנו, היה חצר שהרבה בתים פתוחים לתוכה, וברגע שערבו כולם נחשבים בני אותה חצר ומותר לטלטל, דווקא לשם מוצאים. בן בטרה אומר, אף לשאינה מעורבת, הוא מקל ואומר גם לחצר שלא עשו עירובי חצרות גם כן מותר להוציא ואת המוצרים, את הדברים שהוא מציל מהבית הבוער. ולשם, לאותה חצר שמותר, או המעורבת או שאינה מעורבת, כל אחד לפי שיטתו, מוציא כל כלי תשמישו. זאת אומרת, לא רק את האוכל מותר, אלא גם כל מה שהוא צריך להשתמש באותו יום. הסכום, הכפות, הכוסות, הקערות וכדומה, מותר לו גם כן להציל. ולובש כל מה שיכול ללבוש בבגדים, התירו לו כל מה שהוא יכול, לאו דווקא למה שהוא משתמש באותו יום, כי בגדים אין להם כבר, כל אחד יכול להחליט מה הוא משתמש, אבל דווקא מה שהוא יכול ללבוש בפעם אחת, ואז הוא יכול לאחר מכן, הוא יוצא מהבית, פושט, ונכנס שוב פעם ולובש, ויוצא ופושט, וכן שוב ושוב, כל פעם, כל נגלה, כל מה שהוא יכול ללבוש, ועוטף כל מה שיכול לעטוף גם כן על עצמו. רבי יוסי אומר, 18 כלים, רק 18 כלים, אותם בגדים שהדרך ללכת איתם בחול, שבגמרא נפרט מים, רק אותם מותר להציל מהבית, וחוזר ולובש ומוציא, ואומר לאחרים, בואו והצילו עמי. זה גם כן נאמר רק לשיטת הנקמה. לפי רבי יוסי, 18 בגדים ותו לא, רק את זה מותר לו להוציא בשבת. שואלת הגמרא, וכמובן היא מיד פותחת עם השאלה המתבקשת, ואתן על הרי שראינו במשנה הקודמת שלוש סעודות ותו לא, וכאן אתה אומר לסל מלא כיכרות, עיגול דבלה, חבית יין, איך ייתכן? אמר אבונה לא קשיה, כאן בבא להציל, כאן בבא לקפל. פשוט מאוד, אם יש לו סל, מוכן כבר עם כיכרות, חבית יין, תפוס, תוציא, בנגלה אחת, לא הרבית התרחה, זה בסדר מותר. אבל בבא לקפל, אתה מגיע עכשיו לארוז, לקפל, לקחת מכאן סל, מפה עוד לחם, מפה עוד, זה מותר רק מזון ג' סעודות. ומפרט את הגמרא, בא להציל, מציל את כולן, בא לקפל, אינו מקפל, אלא מזון שלוש סעודות, כי אני לא רוצה שהוא ירבה בתרחה. רב אבא בר זבדה אמר, רב אידי ואידי בבא לקפל, אבל לא קשיה, כאן לאותה חצר, כאן לחצר אחרת. כשהוא מוציא לחצר סמוכה, ממש סמוכה לבית, מותר לו באמת להוציא אפילו 100 חבית, עיגול דבלה, כמה שיותר. אבל כשהוא מוציא לחצר אחרת, כאן יש תרחה גדולה יותר, וגם בעצם חכמים התירו את זה רק מפני הדלקה, ולכן אני אומר, מה שהתירו זה דווקא למזון ג' סעודות ותו לא. לחצר סמוכה שפה אין היתר מיוחד בשביל הדלקה, שם מותר להוציא אפילו יותר, ואפילו כפי שאמרנו, סל מלא כיכרות ועיגול דבלה וחבית יין. באי רב אונה ברי דרב יהושע, בעצם אנחנו ראינו שרב אונה מחלק בין בא להציל לבא לקפל. אם אתה יכול בבת אחת לתפוס סל ולהוציא, מותר לך. בכמה פעמים, כמה נגלות זה אסור. שואל כך רב אונה ברי דרב יהושע, מה קורה אם בתוך הבית אני באמת מקפל? זאת אומרת, אני שם לעצמי איזשהו שק בבית, ובתוך הבית אני מקפל, לוקח ולוקח מכאן, לוקח מכאן ואורז לעצמי. זאת אומרת, בתוך הבית הרי אין בעיה, כל האיסור של חכמים זה רק להוציא מהבית הבוער. אבל אם בתוך הבית אני עושה את כל העבודה, ובסופו של דבר אני לוקח רק סל אחד שבו יש המון אוכל, ומוציא אותו בפעם אחת מחוץ לבית, האם בכזה מקרה מותר או אסור? בוא נראה את זה בתוך הגמרא. פירס תליתו וקיפל והניח וקיפל והניח. הוא בעצם פורס את התלית, את הבגד, אורז מכל הכיוונים, מלקט מכל רחבי הבית, מניח בתוכו, ואז אורז את הבגד לסק אחד ומוציא ביחד. האם כבא להציל דמי ומותר, או כבא לקפל דמי ואסור? זאת אומרת, תכלס אני טרחתי וקיפלתי וליקטתי, אבל בהוצאה הוצאתי רק סק אחד. זאת אומרת, הגמרא אפשר להוכיח את זה במקום אחר. מי דאמר רבה,
אתי רב שיזלה לרב חיסדה ודרש. רב שיזלה אמר דין מסוים בטעות, והוא הטעה את רב חיסדה, וכך הוא אמר. מה הוא אמר ודרש? הוא בלבד שלא יביא כלי שהוא מחזיק יותר משלוש סעודות. אם אתם זוכרים, ואתם זוכרים, ראינו לגבי חבית שמתפוצצת מעל הגג, והיין מתחיל לזוב לחצר, מותר לבן אדם לבוא ולהניח כלי אחד בלבד ולא יותר. אמר רב שיזלה, דווקא כלי המקסימום, הגודל המקסימלי, כלי שיש בו להניח שלוש סעודות ולא יותר, אבל זה היה בטעות. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שזה היה בטעות, משמע שבאמת מותר להביא גם כלי הרבה יותר גדול. ואם כן אתה רואה שאין לי בעיה, כל עוד ואתה לא תורח והכל נכנס לכלי אחד, זה בסדר גמור. ואם כך גם כאן, שמע מינה כבא להציל דמי ושפיר דמי. אומרת הגמרא, מניין? יפה, אז בעצם יש לנו ראיה. אבל ממשיכה הגמרא ושואלת, מי אמר שבאמת רב שיזלה טעה? אמר לי רב נחמן מריצק לרבה, מהי טעותה? מי אמר לך באמת שהיה לו טעות? אמר לי דקטני, כתוב שם בברייתא ובלבד שלא יביא כלי אחר ויקלוט או כלי אחר ויצרף. בעצם המשנה, הברייתא מדגישה לך מה אסור לעשות, משמע דווקא כלי אחר הוא דלא, אבל בהוא מנה, באותו כלי יחיד שמותר לו להביא, כמה דבאי מציל, הוא יכול להציל בכל גודל שהוא רוצה. ואם כן רב שיזלה שהורה דווקא עד שלוש סעודות טעה, ואם כן אנו יודעים שהוא טעה ויודעים שההלכה שמותר כלי גדול ככל האפשר כמה שהוא רוצה, וגם כאן, גם לגבי הנידון שלנו, בתוך הבית הוא יכול להתעסק כמה שהוא רוצה, העיקר שהוצאת הסל, הוצאת הסק הזה תהיה בפעם אחת ומותר. ממשיכה הגמרא, ראינו במשנה ועיגול של דבלה, ולאחר מכן ראינו שאומר לאנשים, בואו והצילו לכם, כל אחד מציל לעצמו, וראינו ואם היו פיקחים, עושים עמו חשבון לאחר השבת, בעצם על העבודה שהם הצילו. שואלת הגמרא, חשבון מה יביא דתי? הם בכלל לא מחזירים לו את מה שהם הצילו, הם לוקחים את זה לעצמם. בהפקר הכזך הוא, הרי יש גם הפקר, הוא גם אמר להם במפורש, בואו והצילו, ועוד יותר מכך, יש כאן אש בוערת, והוא אסור לו להציל, אם אני לא אציל זה ילך לאבדון, ואם כן, למה בכלל שאני אחזיר לו את זה ויעשה איתו חשבון, כמה זה שווה או כמה מגיע לי לעבודה, אני כלל לא מחזיר לו את זה. אמר רב חיסדא, מידת חסידות שאנו כאן, מדובר כאן על חסידים שעושים מעבר ולא רוצים ליהנות ולא רוצים לקחת את מה שאותו בן אדם התייאש בחוסר ברירה, באים להחזיר לו, הם יעשו עם חשבון לפחות על השעות שהם עבדו, שאת זה מותר להם לקחת. שואלת הגמרא, אמר רבא, חסידה אגר דשבת שקלה, חסיד אתה אומר שהוא לא רוצה ליהנות מזה, אבל שכר על עבודה בשבת הוא לוקח, לא ייתכן, אם הוא חסיד אז בבקשה עד הסוף, חסיד לא לוקח שכר על עבודה שהוא עשה בשבת, ועל אף שזה לא באמת עבודה, לא התנו איתו ולא קצצו לו, וזה לא נקרא באמת שכר שבת שאסור לקחת, אבל הוא חסיד, הוא מעבר, הוא מעל ומעבר, הוא עושה יותר, ואם כן הוא גם לא לוקח שכר שבת, אז על מי נאמר שעושה עמו חשבון לאחר השבת? אלא אמר רב הרדר רע, לא מדובר כאן על חסיד, אלא אחה בערי שמיים עסקינן, ולא ניחה לידליטני מאחרים. הוא לא רוצה ליהנות מאחרים, ולכן מה שהוא הציל, על אף שזה באמת מגיע לו, זה הפקר, והוא זכה בזה באמת ובתמים, הוא לא רוצה ליהנות מאחרים, ולכן הוא מחזיר לו את זה. אבל מצד שני, הוא בחינם, נמי לא ניחה לידליטרח, הוא לא רוצה לטוח בחינם, הוא לא חסיד שבא לוותר גם על מה שבאמת מגיע לו בצדק וביושר, ולכן ואחי כאמר, ואם היו פיקחים דיידי וכאי גבנה לב שכר שבת הוא, זה לא נחשב שכר שבת, הוא לא שכר אותו לעבודה, לא עבדתי בשביל לקבל שכר, עושים לי מוחשבון לאחר השבת, הוא יחזיר לו באמת את המוצרים שהוא לקח מביתו, כי הוא לא רוצה ליהנות מאחרים, אבל עדיין, תרחתי, מגיע לי שכר, זה לא שכר שבת, ואת זה הוא יקבל. ראינו במשנה ולאיכן מצילין מחלוקת בין חכמים לבין בתירה, והמשיכה המשנה ואמרה לגבי ביגוד, הוא קורא לאחרים ואומר בואו והצילו עמי. עומדת המשנה, עומדת הגמרא על הדקדוק בנוסח, שימו לב לגבי אוכל הוא אומר בואו והצילו לכם, וכאן לגבי ביגוד הוא אומר לאחרים בואו והצילו עמי, מדוע, למה יש הבדל? שואלת הגמרא, מה ישנה אחת דקטני לכם, ומה ישנה אחת דקטני עמי, לגבי ביגוד כתוב עמי. אמרה עונה הגמרא תשובה פשוטה, גבי מזונות קטני לכם משום דלא כחזו אלא מזון שלוש סעודות. הבן אדם אומר, תקשיבו, אני כבר זהו, יותר לא ראוי לי להציל, בבקשה בואו ותצילו לכם ובשבילכם. אבל גבי לבושים קטני עמי משום דכחזי לי לכול היומה, יש לו הרי כפי שראינו במשנה את האפשרות להציל את כל בגדיו, הוא יכול ללבוש כל מה שיכול ללבוש, לעטוף כל מה שיכול לעטוף, לצאת עם זה מהבית, להיכנס חזרה ושוב פעם לעשות את אותו דבר, ולכן גם שהוא רואה שהאש דוחקת והוא לא מספיק, הוא אומר בואו והצילו עמי בשבילי, כיוון שהוא יכול ללבוש את כל הבגדים הללו במהלך השבת, בשונה מאוכל שברגע שיש לו מזון ג' סעודות הוא כבר לא יכול להציל יותר. לכן כאן הוא אומר לכם וכאן הוא אומר עמי. תנו רבנן, מרחיבה הגמרא, לובש ומוציא ופושט וחוזר ולובש ומוציא ופושט, ואפילו כל היום כולו דברי רבי מאיר. כן, כפי שראינו במשנה, אדם יש לו שריפה בביתו, יכול להיכנס ללבוש כל מה שיכול ללבוש, לעטוף כל מה שיכול לעטוף, לצאת החוצה, לפשוט הכל ושוב להיכנס, וכן הלאה, ואפילו כל היום כולו. רבי יוסי אומר, מה פתאום 18 כלים ויותר לא? ואלו 18 כלים, מפרטת הגמרא, זה 18 כלים שלובשים אותם בבת אחת, וגם בכל כך לובשים, וזה מה שמותר לו להציל. מקטורן זה גלימה.
ונקלי, רש"י אומר זה בגד רחב, ופונדה זה חגורה חיצונית שנמצאת מעל הבגדים, כן גרטן וכדומה, כלבוס של פשטן זה מין קטונת מסוימת מפשטן וחלוק, והפיליות זה סדין שהוא מתעטף בו בכל גופו, ומאפורת זה צעיף על הראש, ושני ספרקין זה רצועות לרגליים, יש אומרים שזה כן מכנסיים, יש אומרים שזה סוג מסוים של כפפות וכדומה, זה השני ספרקין, ושני מנהלים זה נעליים, ושני הנפילאות זה גרביים, או כמין נעליים, סנדלים, נעלי בית וכדומה, ושני פרגות זה שני בתי ברכיים, וחגור שבמותניו זה כבר חגורה פנימית, כמובן לא שני חגורות, אלא פשוט זה שני סוגי בגדים, אחת פנימית ואחת חיצונית, וזה החגור, וכובע שבראשו, וסודר שבצווארו, אלו הם 18 הבגדים שמותר להציל לשיטת רבי יוסי. ממשיכה הגמרא לדבר על בית בוער בשבת, מה עושים? עד עכשיו דיברנו על להציל מהבית, עכשיו המשנה תגיע ותדבר מה קורה אם אדם רוצה להציל, בעצם למנוע את התפשטות השריפה. גם שמעון בן אנס אומר, פורסין אור של גדי על גבי שידה תיבה ומגדל, שאחז בהן את האור מפני שהוא מחרך. הוא לא מכבה את האש, אלא הוא מונע את ההתפשטות, הוא מתכווץ, ועל ידי כך האש נכבד. ועוד סוג מסוים של מניעה, ועושים מחיצה בכל הכלים, בין מלאים, בין ריקנים, בשביל שלא תעבור הדלקה. גם כלים ריקים שבעצם הם לא דלקים, וגם כלים מלאים מים שהאש לא תוכל לעבור אותם, ולא תוכל להתפשט, מותר לעשות זאת. רבי יוסי עושה בכלי חרס חדשים מלאים מים, שהם לא רק מונים, אלא מחבים, לפי שאין יכולים לקבל את האור, והם מתבקין ומחבים את הדלקה. זאת אומרת, כל מה שתנא קמא מתיר, בעצם כך אומר רבי יוסי, כל מה שמותר זה דווקא לשים את הכלים מלאי מים כדי שהאש לא תוכל להתפשט, אבל לא כדי שהם יתבקעו ועל ידי כך הם באמת יחבו את האש, זה אומר רבי יוסי אסור. אמר רבי יהודה, אמר רב אומר את הגמרא, תלית שאחז בה הוא מצד אחד, נותנין עליה מים מצד אחר, ואם כבתה כבתה, זה כבר פתרון נוסף, ממש לשפוך מים, לא על האש אלא בצידה השני, ואז שהאש תגיע לשם היא תכבה מאליה. שואלת הגמרא מיטיבי, תלית שאחז בה הוא מצד אחד, ויש פטנט אחר, פושטה ומתכסה בה, הוא בעצם פורס אותה ועל ידי כך חונק את האש, לא נותן לאש להתפשט, הוא מתכסה בה ואם כבתה כבתה. וכן ספר תורה שאחז בו האור, פושטו וקורא בו ואם כבה כבה. אבל מכאן משמע שרק הדברים האלה שהם לכאורה פחות מחבים מאשר לשפוך מים בצידו האחד, זה מותר, ואם כן איך אתה מתיר עד כדי כך אפילו לשפוך מים. עונה גמרא, יהודה אמר כי רבי שמעון בן אנס, רבי יהודה שמדבר הוא אומר כמו תנא קמא של משנתנו, והוא באמת מתיר עד כדי כך. אומרת הגמרא, מי אמר? אם הוא דמה רבי שמעון בן אנס, הוא מתיר באמת לפרוס אור, לא מים, אור, מפני שהוא מחרך. אבל ממש מים, גרם כיבוי, מי אמר? מניין לך להגיד שגם את זה הוא מתיר? אומרת הגמרא, אם מהסיפה של המשנה אנחנו רואים שרבי שמעון בן אנס מתיר גם ממש גרם כיבוי ולגרום שפיכת מים שיחבו את האש. בידי קטן יספר רבי יוסי עושה בכלי חרס חדשים מלאים מים, שאינם יכולים לקבל את האור והם מתבקין. הוא מכבין את הדלקה, בכלל את הנקמה של רבי שמעון בן אנס, שרי הוא כן מתיר אפילו בכלי חרס כאלה שחדשים ומתבקים ויחבו את השריפה. ומה שהוא אומר כאן, שבאמת מותר לשפוך על הצד האחד מים כדי שהאש תכבה, הוא אמר כשיטת הנקמה ולא כרבי יוסי, שהוא באמת אוסר. בהצלחה רבה ולהתראות מחר. דף קוף חף עמוד א', בזמננו התארים התשתשו לחלוטין, כל אחד מגדיר את מי שהוא רוצה איך שהוא רוצה. היום אתה יודע, אתה פותח עיתון, אתה פותח אלון, אתה רואה הגדרות, הרב הגאון, רשקה באג, מרן, אתה כבר לא יודע מי הוא מה. אמרו שאחד מגדולי ישראל אמר שהיום הרב הגאון, ראש הישיבה, זה רק עניין של להבדיל בין זכר לנקבה, אבל על כל אחד אתה יכול להדביק כל תואר שתרצה. היום בעמוד שלנו הגמרא תעשה קצת סדר, היא תגיד חסיד זה אדם שמקדיש יותר ממה שצריך, הוא נותן לקדוש ברוך הוא, בעצם מוותר משלו ומקדיש בשביל התורה, בשביל הקדוש ברוך הוא הרבה יותר. ירא שמיים אומרת הגמרא זה אחד שלא רוצה ליהנות מאחרים, כפי שנראה בגמרא. דבר ראשון, עצם ההגדרה על חסיד היא נפלאה, בזמננו הכל מקוטלג, הכל ידוע מראש, הכל צפוי, אתה חסיד, אתה לא חסיד, איזה חסיד אתה פה שם. הגמרא קצת מערערת לנו את הקביעה היסודית הזאת ואומרת רגע, אין כל קשר בין המצולם לכתבה. חסיד זה אדם שמשקיע משלו. יכול אדם להתהדר בחסידותו מכד ועד אנטרטיקה ועדיין הוא לא ידרוך על מפתנה של החסידות. ויכול להיות אדם שמבחינה חיצונית ייראה רחוק כמתחווי קשת מחסידות, והוא החסיד האמיתי. גם לגבי ירא שמיים אנחנו נראה היום שהגמרא אומרת שמדובר באדם שלא רוצה ליהנות מאחרים, אבל ביתר עומק. מדובר כאן בבן אדם שמציל משריפה, כפי שנראה בגמרא, פורץ דלקה בביתו של חברו, אומר ההוא, החבר צועק ואומר לאחרים, בואו והצילו, הוא יודע שהוא כבר אין לו את האפשרות, הוא כבר הציל מזון ג' סעודות, הוא קורא לאחרים שיצילו בשבילם. אבל אומרת הגמרא, איך הוא עושה את זה, באיזה לב, אמנם זה שלך, אתה יכול לקחת, אבל האדם לא הפקיר את זה באמת, רק בלית ברירה, בחוסר ברירה, הוא שהדלקה פרצה בביתו,
היה כל כך שמח אם זה היה נשאר לו. לכן אומרת הגמרא, ירא שמיים זה אחד, באמת על פניו מותר לך לקחת את זה לעצמך, הבן אדם התייאש והפקיר. אבל ירא שמיים זה אחד שיודע שמתחת לפני השטח ישנם דברים נוספים. גם כשאתה לא רואה, גם כשאתה לא מבין, כפי שיראת השמיים שלו בעצם מסמלת בעיניו ואומרת, גם כשאתה לא רואה וגם כשאתה לא יודע הכל, אתה מאמין שיש מישהו מלמעלה שעוקב ומפקח. גם כאן זה אותו רעיון, אתה יודע על פניו הוא מתייאש, הוא נותן לך איזה מתנה גמורה, הוא מפקיר, אבל באמת, מתחת לפני השטח, יש דברים נוספים, ולכן הוא לא רוצה ליהנות, ומחזיר לאותו בן אדם את החפצים, ואולי הוא לוקח את העלות בלבד, אולי גם זה לא.